איזה כיף, תודה רבה. שנייה. אני רוצה להתחיל בהתנצלות בפני ראובן, על זה שהתרוצצתי בזמן... איפה ראובן? שהתרוצצתי על העניינים הלוגיסטיים בחלק הראשון של ההרצאה שלך, אז אנא קבל את התנצלותי, ו... רגע, בוא נמצא פה את הדבר הנכון. בנוסף לזה באמת להודות לקובי ולשלומי על השותפות בארגון של, של הכנס הזה, לראשי המושבים ולמרצים כמובן. וזהו, ובואו נתחיל. להפיל אימה על תושבי אשקלון ולשמש כמקום ממנו יצאו אנשינו לפגוע ולהטריד את תושבי העיר. במילים אלה תיאר הכרוניקאי הפרנקי גיא ומיצור את המטרה הרשמית להקמתה של מצודת עזה. מצודת עזה עמדה בנקודה הגבוהה ביותר בעיר והייתה האחרונה מבין המצודות שנבנו במסגרת מפעל הביצורים של הספר הדרומי בממלכת ירושלים הפרנקית. מפעל ביצורים שהחל בימיהם של המלך פולק ה-50 מאנג'ו והמלכה מיליסנד. מצודת עזה שנבנתה בשנים 1149-1150 השלימה את טבעת המצודות הפרנקיות סביב אשקלון. נראה שממש כפי שתיאר זאת הכרוניקאי הפרנקי, מצודת עזה באמת הטרידה את מנוחתם של תושבי אשקלון. ולראיה, זמן קצר לאחר שנבנתה, ניסו תושבי אשקלון המוסלמים לעלות על המצודה ולהחריבה. החיל המוצב הפרנקי הדף אותם, והללו חזרו אל עקבותיהם מושפלים וכואבים. אוקיי, אז... טוב. אז מצודת עזה מעולם לא נחפרה, ונראה שגם לא תחפר, איך שאנחנו רואים דברים כרגע. זאת אומרת, היא נחפרת, אבל לא על ידי ארכיאולוגים. חופרים, חופרים. שיתחו גם, אז... אבל זה נושא אחר. אך ניתוח שדה ראייה שביצעתי יחד עם מיכל בירקנפלד מאוניברסיטת בן גוריון, מלמד עד כמה היה מדויק ומחושב מיקונם של המצודות ביחס לעיר אשקלון. מצודת עזה לדוגמה היא היחידה שהייתה בקו הראייה של תושבי אשקלון. ומצודה נמצאת במתחווי קשת מהדרך העוברת מזרח לה, אך איננה שולטת על החוף. אם כך, נראה כי מטרת מצודת עזה הייתה לראות את אשקלון ולהיראות ממנה, ותשימו לב פה למפה הימנית, ממש רואים עזה, זה נקודת המבט, מאשקלון לעבר עזה, שימו לב, המצודה ממש פינפוינט, מה שנקרא. דרך אגב, גם תל צפית, ממש ככה בדיוק, לראות ולהיראות. זאת אומרת, ממש מנקודות מסוימות, המיקום של המצודות מושלם, ממש כדי שתושבי עזה יראו את המצודה ויחששו בפניה. כיבוש של אשקלון בשנת 1153, בתום מצור של 7 חודשים על ידי בולדווין השלישי, מלך ירושלים, לא באמת שינה את המצב הגיאופוליטי במרחב. הזירה פשוט הדרימה למרחב הקרוב יותר לעזה, ולראיה, אמורי, אחיו ויורשו של בולדווין השלישי, הקים את מצודת דרום, או דרון, שבדיר אל בלח, ובמקביל החל בסדרה של פשיטות לעבר מצרים. התפיסה הייתה שהמפתח ליציבות בספר הדרומי של הממלכה, הינו שליטה במצרים. 100 השנים הבאות מאופיינות במאבק כמעט בלתי פוסק על השליטה במרחב שמדרום לאשקלון ולעזה. ברוני צרפת, נסיכי אנגליה ואף מלך צרפת ניסו להבטיח את השקט באזור במסעות המלחמה שערכו במקום. החללו תמיד חזרו ובמחולות, הללו תמיד חזרו מחולות עזה וצפון סיני כשהם חבולים קשות. כמה מהקרבות החשובים ביותר שהתרחשו במרחב זה בשלהי התקופה הצלבנית היו קשים במיוחד לממלכת ירושלים. קרב בית חנון ב-13 בנובמבר 1239 היה אירוע הקרבי המשמעותי של מסע הצלב של הברונים. מסע מלחמה אשר הסתיים במפלה פרנקית קשה. השדה הקרב שלט עד לאחרונה מסגד אום אל נאצר, מסגד אם הניצחון, שנבנה על ידי איובים בנקודה הצופה על שדה הקרב, ובו כתובת המנציחה את האירוע. כתובת שפורסמה על ידי יגאל ידין ושוב על ידי משה שרון בקורפוס הכתובות החשוב שלו שכבר הוזכר מקודם על ידי ראובן. שימו לב, מצאתי במקרה מגבית
לבנייתו המחודשת של המסגד, מי שמעוניין, אנחנו בכל זאת בראשון לאפריל. ריצ'רד מקרונוול, אחיו של מלך אנגליה, שהגיע לארץ ב-11 באוקטובר 1240, שבועיים אחרי שאחרון הברונים הצרפתים, ובראשם טיבור משמפיין, עלה על הספינה מערבה מנמל אקו, ריצ'רד מיהר לבצר את אשקלון, ובמקביל שלח את אנשיו, אולי אנשי יחידת איתן הפרנקית, להביא את שרידי גופותיהם של האבירים שעוד שכבו בדיונות של בית חנון לקבורה. הם נקברו בראש התל הצפוני של תל אשקלון. לפני כשנתיים, בעת פירוקו של קיוסק ישן במסגרת פרויקט הנגשתו של תל אשקלון, נמצאה משיבוש משני, או למעשה בשימוש שלישי, בדלפק המחירה של הקיוסק אבן שיש, עליה צלב פטריאב ביזנטי בגילוף נמוך, ותחתיו כתובת קבורה לטינית. סגנון הכתובת מלמד כי מדובר בכתובת מהמאה ה-13, ונראה שזוהי מצבת קבורתו של אחד מחללי בית חנון, אשר נקבר בראש התל הצפוני של תל אשקלון, ומשם התגלגלה אל הקיוסק. במסגרת החפירות המחודשות שאני מנהל עם בית הספר לאדריכלות של אוניברסיטת פירנצה ומכון ויצמן למדע בתל אשקלון, זיהינו את המקום ממנו הגיע הפריט האדריכלי ואת שימושו המקורי. ובכן, מדובר בלא פחות ממשענת הגב של כס פטריארך, אשר עמד באפסיס הראשי של כנסיית סנטה מריה וירידיס שבתל אשקלון. מציאתו של כס הפטריארך באשקלון מחזקת את דבר חשיבותה של העיר כעיר נוצרית בתקופה הביזנטית המאוחרת והעומאית. כס הפטריארך הוסר ממקומו ככל הנראה לאחר כיבושו של האתר בשנת 1187. מאוחר יותר במאה ה-13 שימש את ריצ'רד מקרונוול לקבורתו של אחד מחללי קרב בית חנון. הכתובת היא חלקית, אנחנו עוד לא יודעים מי הבן אדם, אני מקווה שאנחנו נוכל לזהות את אותו חלל בהמשך. 5 שנים לאחר הקרב וההפסד הצורב לפרנקי בבית חנון, נערך קרב הרבייה. ב-17 באוקטובר 1244, שהתחולל במרחב שבין הקיבוצים קרמיה וגברעם. קרב שתוצאותיו היו כה קשות עד שזכה לתואר מפלת חיטים השנייה. קרב בית חנון, קרב הרבייה וכן כישלונותיו של לואי ה-9 מלך צרפת בניסיונותיו לכבוש את מצרים, למעשה זרזו את התהליך הנסיגה הגסיסה האיטי של הממלכה הפרנקית. גסיסה שהסתיימה בכיבושה של אקו ב-15 במאי 1291 ובסופה של השליטה הלטינית במזרח. ובכן, ראינו כבדומה לימינו אנו, המרחה שסביב העיר עזה ידע אירועים קרביים רבים. 150 שנים של עימות צבאי כמעט בלתי פוסק. עימותים שבדומה לימינו נשנים באופן מחזורי. סכסוך שנהיה יותר ויותר אלים ממחזור אלימות אחד לבא אחריו. אך נשאלת השאלה, האם ניתן לחקור מבחינה ארכיאולוגית קרבות אלה? ובכן, אין בכוונתי להתחיל פרויקט חדש בדרום עזה, ולא רק בגלל שיהיה קשה לשכנע את הקרן המחקר האירופאית לתמוך בפרויקט כזה. אבל עכשיו ברצינות, האם ניתן לחקור את שדות הקרב הצלבניים של עזה? אתם הלא יודעים שהארכיאולוגים אוהבים אסונות, אך באופן פרדוקסלי, האסון הנוכחי בו אנו נמצאים משפיע בצורה רבה על יכולתנו לחקור בעתיד אירועים קדומים יותר. מחקורו הארכיאולוגי של שדה קרב מכל תקופה שהיא תלוי בראש ובראשונה ביכולתנו לשחזר את מרחב הפעולה בו התרחש, להבין את ההקשר של התיאור ההיסטורי מחד ולשייך ממצאים ארכיאולוגיים לאתרם מאידך, בכלל זה גם את מיקומם של סממנים ארכיאולוגיים שיכולים להשפיע על תנועת הכוחות בשדה הקרב, גדרות אבן, טרסות, שדות, מערכות דרכים ודברים כאלה. הדברים נעשים במסגרת של מחקר בארכיאולוגיה של מרחב ושדות קרב. מחקר בשיטת מחקר מסוג זה, לשכבת פני השטח, תפקיד מרכזי. שכבה זאת היא למעשה המפתח להבנה של הדרך בה התפתח הנוף במאות ואלפי השנים האחרונות, ועל כן גם מאפשרת לנו לעקוב אחרי תהליכי הרבדה טבעיים וכאלה מעשי ידי האדם שהתרחשו במרחב. ובכן, האם ניתן אחרי כל הפעולות ההנדסיות שהתרחשו במרחב עזה בחודשים האחרונים ותנועת הכוחות המסיבית לשחזר את מרחב הפעולה לדרך בה נראה לפני מאות שנים? ובכן, הפעולת ההנדסיות האינטנסיביות לא מדאיגות אותי, כיוון שמקביל אליהם נעשה תיעוד של המרחב
המופרע על ידי אין ספור אמצעי תיעוד. במידה והתאפשר לנו בעתיד גישה למקורות תיעוד אלה, הרי שנוכל לעקוב אחרי השינויים ולהחזיר לפחות ויזואלית את המצב לקדמותו. אך נראה לי שבשלב זה המצב הפוליטי הינו מכשול משמעותי יותר למחקר מאשר הזזת דיון התחול ממקום אחד לאחר. בדקות שנותרו לי, אני רוצה להציג בפניכם היבט נוסף על מחקר הקרבות בעזה. והפעם ממבט המיקרו על ממצאים שהתגלו במרחב עזה. מחקר העוסק בחרבות ברזל, או יותר נכון בשרידי חרבות אשר הגיעו מהמרחב של העיר עזה. תחילה, יש להזכיר את החרב הפרנקית, הצלבנית, שהיא למעשה גם החרב המוסלמית. זאת מכיוון שעד למאה ה-14 השימוש בחרב ישרה היה נפוץ באותה עמידה בקרב לוחמי המערב והמזרח, וכל הרעיון של הסייף, החרב המעוקלת, הוא דבר הרבה יותר מאוחר. מבבט ראשון נראית החרב הצלבנית ככלי נשק מגושם, כבד ומסורבל, אך למרות מראהו הצנוע של כלי נשק זה, מדובר בכלי לחימה רב שימושי, נוח, פונקציונלי ואפילו אצילי. החרב הצלבנית הישרה התפתחה מזאת הסקנדינבית. משקלה הממוצע של החרב היה כקילו וחצי, ואורך הלהב נע בין 73 ל-87 סנטימטר. שני צידי הלהב היו חדים, ניצב החרב כלל מגן יד, ידית אחיזה, ותפוח אשר נעל את חלקי הניצב עם הלהב, שזנבו הציץ אל מאחורי התפוח. העיצוב הפשוט אך היעיל אפשר ללוחם מיומן להשתמש בחרב הישרה לדקירה, לשיסוף ולביקוע כגרזן. מלבד שינויים מינורים בלבד הקשורים בסוג המיגון אותו נעדה להבקיע, העיצוב הפשוט והיעיל היה הסיבה שנשק זה כמעט ולא עבר שינויים מהמאה השמינית ועד למאה ה-14. רוב המידע שיש לנו בידינו על החרב הצלבנית בארץ ישראל, הארץ ישראלית ולמעשה גם בעולם, מבוסס למרבה הצער על ממצאים שהתגלגלו למוזיאונים. זאת כיוון שחרב צלבנית טרם נחפרה בקונספט ארכיאולוגי בריר, ברור בכלל זה החרבות הימי ביניימיות שנמצאו בחוף התלית בשנים האחרונות. כולכם מכירים בוודאי את הדימויים האלה. כאשר אין בידינו ממצא שמגיע מקונטקסט ארכיאולוגי ברור, ניתן לנסות להשיג מידע באמצעות מחקר מעבדה. על כן, חברתי לפני מספר שנים לחבריי מהמחלקת זיהוי סימנים של מז"ת משטרת ישראל, מומחים בקנה מידה עולמי לזיהוי מעבדה פלילי הקשור בכלי נשק קרים. המוטיבציה למחקר זה מבחינתי הייתה הניסיון להציל את המידע שעבד בעין לחפץ הקשר סטרטיגרפי, ובנוסף לנסות לזהות את מקורותיהם של החפצים על מנת לבצע בעתיד מחקר ארכיאולוגי מקיף באתרי הקרבות עצמם. החרב שלפניכם מוצגת כבר מספר שנים בתצוגת הקבע של מוזיאון ישראל. זוהי החרב במצב הטוב ביותר שיש בארץ היום. פיסת המידע היחידה שנקשרה בה במשך שנים הייתה בפתק שבויטרינת התצוגה עליה נכתב חרב צפון סיני. לפני מספר חודשים הוצאה החרב מהתצוגה לבחינה מדעית ראשונית. אורכה של החרב מקצה הלהב השבור עד לתפוח החרב הינו בדיוק מטר. אורך הלהב 85 סנטימטרים ואורך הניצב על כל חלקיו 15 סנטימטרים. רוחב הלהב בנקודה הרחבה ביותר הינו 5.5 סנטימטרים, ועוביו של הלהב נע מהנקודה הרחבה ביותר וברוחב של שימו לב בין 1.5 מילימטר למילימטר אחד, והיא עדיין גמישה. אני לא סתם מחזיק אותה ביד, היא ממש נותנים לה טטינג והיא עוד דבר מדהים. ניתן להבחין בצורה ברורה במגרעת הרחבה שבמרכז הלהב, שהיא ברוחב של 1.5 סנטימטר. בזווית החדה של פיפיות הלהב, התפוח הולבש על זנב הלהב וצרותו ככדור מתומן. בסדר, זהו התפוח. שימו לב. ניתן לראות בצילום הרנטגן שלפניכם כי התפוח ומגן היד בוהקים יותר. הסיבה לכך היא החזר של קרינה בשל אחוז גבוה של עופרת בחלקים אלה של החרב. העופרת הכבדה תורמת לאיזונה של החרב, והעברת המשקל מקצה הלהב לניצב. צילום זהיר של הלהב מראה את הדרך בזנב הלהב הוחדר אל המסילה החלולה הנמצאת בתפוח. בחינה נוספת של התפוח מלמדת כי במרכזו ככל הנראה התנוסס בעבר צלב, שמזרועותיו נותר רק זיכרון קלוש.
מידע שהצלחתי להשיג ממשמר שעבד עליה מצביע על כך שהחרב הובאה למשמר על ידי אחד מתושבי הקיבוצים שבסמוך לעזה. לטענתו של המוצא, קצה עליו הציץ מהחולות והוא פשוט שלף אותה החוצה בשלמותה. המשמר אליו הגיע החרב מספר כי כמעט לא נדרשה עבודת שימור וכי החרב הגיעה לידיו כמעט במצב מושלם. המפגש בין המשמר למוצא החרב היה חד פעמי. הקיבוצניק לא השאיר כל פרטים ולעולם לא ביקש את החרב בחזרה. כל הניסיונות להתחקות אחר מוצא החרב עלו בתוהו בשלב זה. טיפוס החרב הינו זהה לזה המופיע בטיפוס מספר 12 בקטלוג החרבות שפורסם על ידי אוקשוט, לחרב מאפיינים של חרב מהמאה ה-13. למעשה היא דומה מאוד לחרבות הנקשרות לאנשי המסדר הגרמני הטבטוני, אשר לקחו חלק בכל מערכות הצבאיות שהתרחשו במרחב של עזה ובצפון סיני במהלך המאה ה-13. ובכולם ספגו אבדות קשות. חרבות דומות, אך מיועדות להחזקה בשתי הידיים, מוצגות למשל במצודה של הטבטונים שבמלבורג שבפולין. בהמשך המחקר, בכוונתנו להתחקות אחר מקור המתכת ובמקביל לנסות בכל זאת להשיג מידע על המקום המדויק שבו היא נמצאה. בנוסף, יצרן חרבות מקצועי מתכוון לשחזר את החרב המדוברת על מנת שנוכל לבצע סדרה של בדיקות במסגרת מחקר בארכיאולוגיה ניסויית. בשלב זה ברצוני להציג מחקר אחר, עוסק בתפוחי חרבות ולבחון את משמעותם הסימבולית. לתפוח החרב הישרה מספר מטרות פונקציונליות חשובות. מיקומו בקצה זנב עליו מאפשר להחזיק את חלקי הניצב. בכלל זה את ידית האחיזה ומגן היד יחדיו. התפוח משמש גם כמשקולת המעבירה כאמור את מרכז הכובד של החרב מלאב הניצב ומאפשר את תמרון קל יותר של החרב בידי הלוחם. התפוח שיפר את האחיזה בחרב וכך שמנע מהיד להחליק מידית האחיזה ובמקביל יכל היה גם לשמש כאמצעי אותו ניתן להלום ביריב. תפוחי חרבות נמצאים על טיפוסי חרבות שונים כבר מהמאה השלישית לפני הספירה. באוסף מוזיאון ישראל נמצאים היום 16 תפוחי חרבות צלבניים. תפוח חרב אחר שהוצג בעבר במוזיאון רוקפלר עבד בדרכו חזרה מהתצוגה הארכיאולוגית, אבירי ארץ הקודש, מי שזוכר, ויש כמובן את הקטלוג שכל מורה דרך מנסה להשיג אותו, שהייתה במוזיאון ישראל ב-1999, והוא מעולם לא חזר מהתערוכה הזאת. גם מיקומו של תפוח חרב נוסף, אשר נרכש ב-1881 על ידי החוקר הצרפתי שאר קלמון גנו, איננו ידוע היום. אוסף מרשים עוד יותר של 26 תפוחי חרבות שהגיעו במקורו מארץ ישראל נמצאים היום בתצוגת הקבע של מוזיאון המטרופוליטן שבניו יורק. מתשאול שערכתי בנושא נראה כי חלק נכבד מתפוחי חרבות אלה הגיעו מהמרחב שבין קיבוץ גרמיה לקיבוצים יד מרדכי וגברעם. כלומר, משטח שבו התחולל ככל הנראה קרב הרבייה באוקטובר 1244. תפוח החרב של המאה ה-13 הינו שילוב של חרשות ברזל ועבודת צרפות מהרמה הגבוהה ביותר, על האומן נדרש לשלב יחדיו ביצירת אומנות זעירה, פלדה, עופרת, נחושת, מתכות יקרות, כסף ככסף וזהב עם שיבוצי אמייל. במקביל לשימוש הפונקציונלי של תפוחי החרבות, לתפוח החרב או הפיגיון היה שימוש סימבולי חשוב, ולמעשה שימש כתכשיט הגבר. על התפוח הוצגו סמלים שאפשרו למי שפוגש את נושא החרב לזהות את השיוך הדתי, המעמדי ואת הקבוצה החברתית או המשפחתית לה השתייך. תפוחי החרבות הינם למעשה מעין חתימה המעידה על זהותו של נושא החרב. צורת התפוחים השתנה, מתפוחים אשר מזכירים את תפוחי החרב הסקנדינביות, המדמים את פטישו של האל תור, תפוחים בצורת כתר, בצורת צלב, כובע של בישוף וכאלו בצורת סהר. אך מרבית התפוחים המופיעים באופף שבמטרופוליטן וזה שבארץ הינם בצורת פרח, בעל 8 או בעל 12 עלי כותרת. המחקר הפורנזי של תפוחי החרבות הוביל למספר תובנות מעניינות, שכן כאמור, החרבות הישרות היו בשימוש צלבני ומסלומי, ובוודאי היו גם חרבות שנפלו שלל ועברו מיד נוצרית ליד מוסלמית. עובדה כי על התפוח מופיעים סמלי דת נוצריים, ודאי הובילה להסרתו של התפוח והחלפתו באחד שבוודאי לא הותר בצלבים. במידה והתפוח לא נשלף מזנב עליו בקלות, היה צריך להסירו בכוח. החתך הפירמידלי
הבלתי סימטרי של נקודת השבר של זנב עליו, הנראה על גבי שלושה מהתפוחים, מלמד שפעולה הזאת נעשתה על ידי כיפוף חוזר ונשנה של התפוח, עד שזה ניתק מזנב עליו, פשוט בצורה כזאת. כך יכלו להשתמש בלב החרב בשנית, ובמקביל להשתמש בתפוח כעדות לשביעתו של בעליה, ואולי אף לדרוש כופר על ראשו. ודאי שואלים אתם את השאלה מדוע בחרו האבירים המסוכסים לאתר את חרבותיהם בדגם של פרח. ובכן, על מנת לענות על השאלה, התחקנו אחר בית היוצר בו יוצרו תפוחי החרבות. כל העדויות הובילו למרכז האמנות ולבתי היוצר שבעיר לימוז' שבמרכז צרפת. במאה ה-13 שימשה לימוז' כאחד מהמרכזים החשובים להכנה של כלי מותרות וכלי פולחן. ההתמחות הספציפית במקום הייתה בעבודת האמייל. ובכן, בחינה של תשמישי קדושה שנוצרו בבתי היוצר של לימוז' מלמדת כי הפרח הינו אלא הדרך בה תיארו האומנים את ההילה הסובבת את ראשו של ישוע. שמונת עלי הכותרת מייצגים את שמונת הפסוקים הראשונים מהדרשה על ההר, ושנים עשר עלי הכותרת עומדים כנגד 12 השליחים. פרשנות זו מחזקת עוד יותר את התפיסה שהאביר הנוצרי אינו אלא המילה קריסטי, כלומר חייל המשיח, הנושא בידו האחת את מגן השילוש הקדוש ובידו השנייה את החרב שצורתה כצלב, סמל הנצרות, ובראש החרב, כלומר על גבי התפוח המופיע בצד אחד, פטרונו הגשמי, כלומר סמל המשפחה או המסדר אליו הוא שייך, ובצידו השני פטרונו הרוחני של האביר, כשהם עטופים בהילה הקדושה של ישו. אחד התפוחים שסיכן אותם במיוחד היה בדגם פרח בעל 12 עלי כותרת, במרכזו צלב קטן, שבמרכזיו צלב קטן. בצידו אחד גולפה דמות אריה בצעידה, איתור נפוץ יחצית, ובצידו השני נראה מה שהיה בעבר סמל ירדי אשר ניזוק ממחציתו, ומחציתו חסרה היום. בחינה מדוקדקת הראתה שאחד מעלי הכותרת ספג פגיעה מכנית, מה שגרם לפגיעה בסמל לירדי. שתי שאלות עומדות בפנינו בתחילתו של המחקר. ראשית, האם הפגיעה בתפוח נעשתה במהלך קרב? שאלה נוספת היא בדבר זהותו של האביר שנשא את החרב. האם נוכל לשחזר את הדגם המקורי ואת צבעי האמייל שיתרו את התפוח על מנת לזהות אולי את בעליו? בחינה של הפגיעה המכנית תחת המיקרוסקופ האלקטרוני לימדה כי הפגיעה בתפוח נעשתה בזמן שהתפוח הולבש על זנב החרב, זאת אומרת תוך כדי ההכנה של החרב. מכת הפטיש על זנב החרב שבלט מקצה התפוח כנראה הייתה חזקה מדי. זאת גרמה לכיפוף העלה, עלי הכותרת, ויצרה מיקרו שבר שהלך והתפתח עם הזמן צוואר חלודה, מה שבסופו של דבר גרם לנזק שאנחנו רואים היום. שחזור הסמל מצביע על כך שבמקור דגם המגן הקטן כלל דגם שברון, כלומר וי הפוך, שהיה בצבע לבן על רקע של מגן כחול. על אחד מתפוחי החרב המוצגים במוזיאון המטרופוליטן מתנוסס סמל מלוכני דומה, לזה אותו חקרנו. בצידו אחד של התפוח מופיע שבר ולידו שני כוכבים להם שישה קרניים, ובצידו הנגדי של התפוח החרב מופיע צלב טולוז. הן צלב טולוז והן כוכב ששת הקרניים הינם סמלי המובהקים של נסיכות טריפולי. ועכשיו שימו לב, בסדר? ועכשיו שימו לב לפרט מעניין המופיע בתיאור קרב הרבייה של בן התקופה הנזיר האנגלי מתיו פריס. תיאור המופיע גם על גבי ההזמנה לכנס זה, אבל בדיוק אותו אזור שאני רוצה לדבר עליו מופיע במילים עצמם, או ההזמנה עצמה. קרב הרבייה להזכירכם הינו הקרב הגורלי מאוקטובר 1244 שהתרחש בשדות קירבוץ קרמיה. ובו ספגו הפרנקים מפלה אולי קשה מזאת שספגו שנים לפניכם במרגלות הר קרני חיטין. בסדר? אז זהו התיאור של הקרב. שימו לב מה קורה פה בצד ימין למטה. הנזיר מתיו פריס בכרוניקה מז'ורה הקפיד לציין את שמותיהם של הנופלים הבכירים בתיאור הקרבות שלו. הוא עשה זאת על ידי הצגת המגן המשפחתי שלהם בעמדה הפוכה, המלמדת כי האביר נקטל. אך נראה שהנזיר האנגלי התייחס גם לאבירים מדרגות נמוכות יותר. בתחתית הימנית של תיאור הקרב מופיע אביר שהוכרע ארצה. ובכן, שימו לב לדגם המופיע על מגינו של האביר ועל הדמיון הרב שיש בינו לזה שמופיע על תפוח החרב שבאוסף מוזיאון ישראל ועל זה שבאוסף מוזיאון המטרופוליטן. עכשיו סיכום.
ובכן, למרות הניסיון להוציא כמה שיותר מידע מאמצעים שהוצגו פה היום, פוטנציאל למחקר שדה של ממש קיים בעיקר במרחב של קיבוץ גרמיה. ואני מקווה שבעתיד מחקר כזה אף יצא לפועל, ולראשונה נוכל ללמוד על אירוע חשוב כקרב הרביה, גם דרך נקודת המבט הארכיאולוגית. בסיכום דבריי, אני רוצה דווקא לצאת מהלימוד מרמת המיקרו, ולדבר על הדברים מנקודת מבט רחבה יותר. חברי ראובן אמיתי, שאת דבריו החשובים שמענו לפני מספר דקות, במאמרו על עזה בתקופה הצלבנית והיובית, הראה בצורה משכנעת, כי למרות שעזה הייתה עיר ספר, בוודאי שלא הגדולה והחשובה שבערי התקופה הצלבנית, היא יכלה לשמש אותנו, החוקרים, כמעין נייר לקמוס, ממנו ניתן ללמוד על המצב הגיאופוליטי במרחב כולו. ועל כן, יש לתת את הדעת יותר ויותר לעיר זאת ולתפקידה במשחק הגיאופוליטי של ימי הביניים. קשה שלא לחבר דברים אלה למציאות של ימינו. על כן, ותוך ניסיון להימנע מאנכרוניזם ופופוליזם, ברצוני לדרוש ולהזכיר את חשיבותו של הדיון האקדמי האינטלקטואלי בו אנו עוסקים היום, בימים היסטוריים אלה. דיון שבזכותו אולי נשכיל ללמוד מהלקח אותו הבינו הצלבנים כבר לפני מאות שנים. הלקח אותו אני גוזר מסיפורה של עזה הצלבנית הינו כי המפתח ליציבות בספר הדרומי של ארץ ישראל תלוי ביציבות הקשרים עם מצרים. ועל כן, אולי יש לשקול היטב כיצד ישפיעו פעולותינו בעתיד הקרוב הן על תושבי עזה, אך לא פחות חשוב על שכנתנו הגדולה מדרום. תודה רבה.